צביקה. ספייסיקס. ספייסיקס. איך בדיוק אפשר להשקיע בספייסיקס? שאלה טובה. אז את החברה אני לא צריך להציג. תציג בכל זאת. אילון מאסק לקח טכנולוגיה שעלתה מיליארדים רבים, כל גרם לעלות לחלל היה עולה מיליארדים, והוא פשוט חתך את זה ב-99%, ושינה את פני כדור הארץ, כשהיעד זה מאדים. החברה כבר היום עם צבר הזמנות של 10 מיליארד. שזה הזמנות של טיסות לירח? כן, בעצם נאס"א אמרה, לי עולה הרבה יותר יקר להטיס את האסטרונאוטים שלי, בואו נשתמש בשירות המוניות של אילון מאסק, שזה עולה לי 10. אז נאס"א משתמשת בשירותים של ספייסיקס כמעט לכל דבר, שזה הקטע הגדול של ספייסיקס. יש עוד מלא דברים, סטארלינק... בטקסי זה, אבל בחלל עובד. עובד יפה, גם הקטע שהוא תופס אותו חזרה וכל הדבר הזה. סטארלינק שיושב תחת ספייסיקס, שסטארלינק השנה תגיע פעם ראשונה לתזרים חיובי. סטארלינק זה עוד חברת האינטרנט שלו דרך לוויינים, שבעצם לא צריך יותר לא כבל תת-ימי ולא כבל בכלל. הכל מגיע מאלפי לוויינים שזה כבר עובד. אני במילואים האחרונים יצא להתעסק עם ערכות סטארלינק בצבא, זאת אומרת זה קיים ועובד. אז כל זה צמח מ-40 מיליארד לפני 5 שנים לעסקה האחרונה שהייתה בשוק הסקנדרי ב-350 מיליארד. מגדילה קייטי ווד שבוע שעבר את התחזיות שלה ואומרת, תקשיבו טוב, בין 1.6 טריליון ל-3.5 טריליון תוך עד 2030. טוב, אבל אתה מדליק אותנו, אבל אני לא מבינה איך אפשר להשקיע בספייסיקס. אז נכון לרגע זה, ספייסיקס היא לא מונפקת. כמובן. שוק הסקנדרי מאוד קשה להגיע אליו. אני בדקתי בארצות הברית מינימום $250,000 בשביל להגיע לאיזשהו סינדיקט שיכול לקנות. בישראל קיימים מספר רכזי הצעה, גופים שקיבלו אישור מהרשות לניירות ערך להנפיק מניות לחברות, וניתן לקנות דרך חברת פיפלביז, שהיא אחת מרכזי הצעה בישראל, בחבילה של 100,000 שקל בשוק הסקנדרי. זה אומר שהמניה היא לא נסחרת, היא תיסחר בעתיד, או אקזיט, אני לא חושב שיש חברה שיכולה לקנות, אבל זה כנראה ילך להנפקה. המניה היא לא נסחרת כרגע, אבל אתה יכול כבר עכשיו לקנות מעובדים לשעבר, או ממשקיעים מסבבים ראשונים, שקנו ב-40 מיליארד ורוצים לצאת ב-350. אני לא יודע, אחרי שוק משני שוק משני, ללקוחות החל פרטיים. מ-100,000 שקל, רוב המשקיעים שיכולים לקנות שם משקיעים כשירים, אבל יש לדעתי 35 מקומות למשקיעים רגילים. אפשר לקנות החל מ-100,000 שקלים, מניה לא נסחרת, אבל אפשר לקנות בארץ ספייסיקס. ואגב, מי שרוצה בחו"ל, היום מניה שאני גם מאוד מאוד אוהב, אני פשוט לא אגיד אותה כבר בפאנל. יש לך אחת. נכון, אבל סופה היא בדיוק היום הוציאה, אגב, בלזה גם היא עולה 5%, היא הוציאה אפשרות דרך קרנות גם, סקנדרי והכל, החל מ$10,000 גם להשקיע בחברות שהן יותר פרטיות, אז הפיפלביז של אמריקה. רובין-הוד התחילה בפיפלביז, אני לא יודע אם אתה יודע, רובין-הוד הגדולה התחילה במאמאז אנד פאפאז, קנו ב$10. אגב, גם ספייסיקס הגיוס מהראשונים שלה היה בריפבליק. ספייסיקס, אגב, זה גט טקסי, אני קורא לה גט טקסי של החלל. אובר של החלל. בדיוק, הם הצילו את שני האסטרונאוטים שנתקעו אי שם בחלל. טראמפ השתמש במאסק בשביל שיחלץ אותם, ואחרי זה נתן לו בעיטה החוצה. עכשיו עם הביף, אני לא יודעת אם הוא יבקש ממנו הם עוד פעם. ישלימו, הם חייבים להשלים. וממש שמדברים על טראמפ ומאסק, אני חייבת לעבור לטל איינריך שלנו מאולפן